שלו, שם היהודי שמו דוקטור שטר. הוא קורא לו, פעם אחרונה ראיתי אותו, אמר סטר. סטרן הזה לא בא לתפילה אף פעם. לא שומר שבת, לא שומר כיפור. בא בנעילה. זכר לאבות אבותיו. בשעת הנעילה, הרופא נכנס, ברוך השם. פתח לנו שער ואת נעילה שער. ואז רבי חיים אומר, אנחנו מענישים דוקטור סטרן שהגיע רק בנעילה ביום כיפור. מענישים אותו, שיקח את הספר תורה הזה. יסתובבו בחורה בבית הכנסת וכולם ינשקו את הספר תורה. זה עונש, זה קירוב. והוא יודע שהוא עדיין יהודי. הוא עדיין יהודי. הוא שייך לספר תורה. הוא לא רחוק לספר תורה. וכמו אחד, שרקד על ספר תורה ושמחת תורה, בחור ישיבה, לא יש אקדן, מה לעשות? אז קוראו למשגיח לנבי. על פי הלימוד שלך בקרס האחרון, אסור לך לרקוד כל כך, רקדת יותר מדי. מילה הזאת שברה אותו. לא, הלך לבוד. 60 שנה היה חילוני. כשהגיע גיל 60 פלוס, פגשתי את רב עובדיה שיבר, אמר הרב עובדיה, אשראי שאני זכיתי לחיות בדור שלו. מת בן 66, עיתונאי במעריב, שמו אדם ברור. אדם צריך לדעת, את תזרוק אבן אחר הנופל. אם מישהו נפל מהגג, את תוסף על התזרוק על האבנים, להפך, לחרב אותו.